טראמפ יכולה להיות כאן באיזושהי קונסטלציה הפתעה? אז קודם כל, זה נכון שהסקרים טעו גם במקרה של ברקזיט וגם בבחירה של טראמפ. אבל הם לא טעו בסיבוב הראשון של הבחירות בצרפת, ודבר נוסף, מה שהוביל את הניצחון לטראמפ זה שיטת האלקטורים, שאין דבר כזה בצרפת. אני מזכיר לך שהילרי קלינטון זכתה בפופולר ווט. בצרפת יש רק פופולר ווט. אז כך שאני לא מצפה להפתעה, אבל צריך לשכוח שיש היום את הסיבוב השני, אבל יש בעוד חודש מה שנקרא סיבוב השלישי. נגיע לזה כמובן. וזה כמובן יכריע גם העתיד של הממשלה. ואנחנו נדבר על...